בבחירות 2022, בעוד 12 שעות תיפתחנה הקלפיות, המפלגות כולן במאבק על קולות הבוחרים, שאלת הגוש או המפלגה הגדולה בשיאה. סערה תיק ביטחון הפנים, איתמר בן גביר פרסם את רשימת הדרישות לתיק, ראש האופוזיציה בנימין נתניהו על האפשרות שימנת בן גביר לתפקיד, לא שולל. בצד השני תוקפים. בחירות במגזר הערבי, המפלגות הערביות ממשיכות במאמצים האחרונים להגביר את שיעור ההצבעה ברחוב הערבי, כשראש בלד בטוח שמפלגתו תעבור. נהיה הפתעת הבחירות, כך אמר. וגם התחזית לבחירות, מצפון הארץ ועד צפון הנגב, צפויים גשמים מקומיים. שלום לכם, ערב טוב, אנחנו עם תא הכתבים והמוסף היומי ממשכן הכנסת בירושלים. בעוד 12 שעות בדיוק תיפתחנה הקלפיות לבחירות 2022. החל מהשעה הזו 19:00 לא ניתן לראיין יותר פוליטיקאים. אם תרצו לשמוע אתם, אתם תוכלו לעשות את זה ברשתות החברתיות. עלינו שלב, המערכת הפוליטית כולה נכנסת לישורת האחרונה, רגע לפני כאמור פתיחת הקלפיות. מיד נסכם את מערכת הבחירות הזו, נתכונן למחר בעזרתם של היועצים האסטרטגיים, נילי רייכמן, איתן זליגר ואלה אגבריה, היו איתנו גם הכתבים, עינב חלבי מידיעות אחרונות, ואריק קלמן בחדרי חרדים. אנחנו מתחילים איתך, אתרה גרמן, הכתבת הפוליטית של מקור ראשון, שלום. אהלן אדם. טוב, בוא נתחיל בקרבות בין נתניהו לגנץ. השניים הללו עולים נדמה לרעיונות בכל מקום ביממה האחרונה. בוא נשמע את נתניהו היום בגלי צהל, הנה. אני לא שורל את זה, אני גם לא מחלק את זה. אני לא מחלק את אור הדוב מניסיון רב שנים לפני שצדים את הדוק. זה בסדר, אבל רגע, בוא נדבר על גווינגר. אתה אומר, אתה לא שולל, כלומר, מבחינתך, מהיכרותך איתו, עם העבר שלו, עם הרזומה שלו, עם האקדח השלוף, הוא נראה לך הדמות הראויה, השקולה והנכונה להיות השר לביטחון הפנים הבא של ישראל? יש הרבה מועמדים. כן, בוא תשים בפי עוד כמה מילים. יש הרבה מועמדים. כן, ככה בנימין נתניהו היום בריאיון על איתמר בן גביר שאתמול הציר התרה אדרוש את תפקיד שר לביטחון הפנים ביום שאחרי הבחירות. בן גביר מודיע שזה תואם עם נתניהו, כן? כן, בעצם מה שקרה אתמול זה שאמרו לבן גביר, יפה מאוד שאתה דורש, אבל לא כל מה שאתה דורש אתה גם חייב לקבל, ובעיקר שבעצם זה עוד איזשהו, אתה יודע, עוד איזשהו כאילו סיבוב ככה בבטן של, של הליכוד, שבעצם לא ממש אוהב את הקו של בן גביר, אבל כדי באמת לנסות להגיד שהנה, המגעים בגוש, בגוש הימין לא... בוא נגיד ככה, הירי בנגמש לא כמו מה שאתם חושבים, אז הנה, בגלל זה אני מוציא הודעה, ואני אומר שנפגשתי איתו שבוע שעבר במלון, והודעתי לו שזה התפקיד שאני רוצה. אגב, זה שבן גביר רוצה את התפקיד הזה, זה יפה מאוד. כן. שוב פעם, זה אולי יעזור בקמפיין. אגב, בעיניי זאת טעות לבקש את התיק הזה, אבל אף אחד לא שואל אותי. כן, אבל תראה, תראה, בסוף אנחנו רואים כאן את נתניהו מנהל קמפיין בדיוק כמו יאיר לפיד, על המפלגה הגדולה, רוצים ליצור כאן תודעה, לנתניהו יש חשש שלפיד יעקוף אותו במנדטים, תיווצר כאן מצב שתודעה שמבחינת נתניהו, שהנה לפיד זוכה ברוב המנדטים. מהצד השני, אומרים סמוטריץ', בן גביר, וגם מפלגות אחרות בגוש השני, העבודה מרץ, בלעדינו לראש המפלגה הגדולה לא תהיה ממשלה. ראינו את בן גביר ואת הדרישה שלו. סמוטריץ' כן נכנס לסיפור הזה של הגוש ומבין את הגוש, אבל גם הוא יודע שככל שהציונות הדתית תהיה גדולה, הדרישה שלו מנתניהו תהיה למעשה דרישה של לא תיק קטן, אלא תיק מספיק גדול. בואי תשמעי מה הוא אומר לנו היום בצהריים. הציבור הישראלי בוגר 4 מערכות בחירות, ולכולם ברור שמה שקובע היום זה גודל הגוש. אין שום משמעות לגודל המפלגה. אני כבר לא מדבר על ראש ממשלה עם 6 מנדטים שראינו, אבל הנשיא מטיל את מלאכת הרכבת הממשלה על מי שיש לו הכי הרבה ממליצים, וזה יהיה בנימין נתניהו, בעזרת השם, בכל מצב. אני לא עסוק בחליקת תיקים, ומעולם לא אמרתי שאני צריך לקבל דווקא את תיק הביטחון. אני מעולם לא דיברתי על השירות הצבאי של יאיר לפיד. הבעיה עם יאיר לפיד שהוא איש חלול, חסר ערכים, חסר אידיאולוגיה, חסר דרך. איש שלא מפסיק לסתור את עצמו כמעט בכל משפט,
איש שהפר את כל הבטחותיו והתחייבויותיו, ושיש דבר אחד שמעניין אותו, זה מה משרת אותו פוליטית. לילד שקד אין שום סיכוי בעולם לעבור את אחוז החסימה. הריצה שלה היא התאבדות, סוג של אחרי המבול, היא חסרת אחריות. כן, אחד צופה לביטחון הפנים, אחד צופה לביטחון. כן, תקשיב, בוא נגיד ככה. לצורך העניין, ניקח את הסקרים האחרונים, כי זה מה שאנחנו יודעים לפחות כרגע, מה שפורסם ביום חמישי בלילה. הליכוד מקבלים 30-31 מנדטים, הציונות הדתית מקבלת 14-15 מנדטים. ובבחירות הקודמות אנחנו יודעים להגיד שבליכוד היו 35-36 מנדטים, זאת אומרת, חד משמעית הקמפיין של נתניהו, אפשר להבין אותו, כן? ברור שהמנדטים של הליכוד עוברים, לציונות הדתית לא צריך להיות גאון גדול בשביל להבין את זה. אבל, וזה אבל גדול, כל מה שאתה אמרת מקודם על המפלגה הגדולה שכן תרכיב ולא תרכיב, בסוף הפער בין המפלגה של יאיר לפיד לבין המפלגה של נתניהו, היא 5-6 מנדטים, זה לא קורה בלילה, המעבר הזה, וזה נראה גם מאוד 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 רחוק. גם אתה וגם אני יודעים, ועברנו כמה מערכות בחירות, כבר לא נעים להגיד, שנשיא המדינה לצורך העניין במקרה הזה בוז'י הרצוג, לא לוקח, רוב הפעמים לא לוקח את המפלגה הגדולה, לא לוקח את מי שיש לו את מספר המנדטים הגבוה ביותר, אלא את מי שיש לו מספר הממליצים הגדול ביותר. ולכן כל השאלה הזאת עכשיו, היא בכלל בעיניי לא רלוונטית, אני לא מבינה למה הליכוד בכלל מתעקשים להגיד את זה, כן, זה אולי מסביר את המתקפות פתאום של גנץ, השקרן, ואל תאמינו לו, וכולי וכולי נגד נתניהו, כי בגלל האימות הזה בין לפיד לבין נתניהו, גנץ נשאר מאחור. ואם אני מחזירה אותנו לרגע, לתחילת הקמפיין של החיבור של אייזנקוט וסער עם גנץ, כל התדרוכים שאנחנו קיבלנו, הרי מה היה נדב? על זה שזה הולך להיות קרב משולש, שגנץ הולך להיות פה, הוא זה שיכול בעצם להרכיב ממשלה, אבל גם בסקרים שאתם מציגים בערוץ הכנסת וגם בסקרים אחרים מציגים שני גושים, גוש נתניהו וגוש יאיר לפיד, וגנץ מסתרך איפשהו מאחור, וזאת היכולת שלו עכשיו ממש ב-24 שעות הקרובות להצליח ולהגיד, חברים, אתם צריכים להצביע לגנץ שעומד על 12 מנדטים, משהו כזה, זה ממש לא החלום שהיה להם באיחוד הזה מלכתחילה. כן, טוב, הזכרת קצת ככה על קצה המזלג את הילד שקד, היא נמצאת לפי הסקרים האחרונים שפורסמו ביום שישי, עדיין מתחת לאחוז החסימה. בואי תשמעי דברים שאומר לנו יוסי ברוד, מספר 2 של הילד שקד בבית היהודי היום, הנה. אני אומר לך שביום הבחירות אנשים ישימו בית בקלפי ואנחנו לא, נהיה תראה, אני לא מתווכחת עם משאלת יש לנו בסך הכל, יש לנו פחות מ-24 שעות אז לפתיחת הקלפיות, ואנחנו מחר ב-10 בלילה כבר נראה את המדגמים, ואני מאמין שהבית היהודי יופיעו במדגמים. אתם מעדיפים להקים ממשלה עם מפלגות מהמרכז, נאמר זאת כך, ושהציונות הדתית, איתמר בן גביר, לא יהיו חלק מהממשלה? לא, אנחנו חלק מגוש הימין, נקודה. ובסופו של דבר המדינה היא דמוקרטית, אנשים בוחרים, ויש מפלגות שנמצאות בגוש הימין. אנחנו כן אומרים שעדיף ממשלה רחבה, ולכן אחרי שבעצם יהיה את גוש הימין, אנחנו נשמח אם יהיו מפלגות שלא יעשו חרמות, לא על הליכוד ועל בנימין נתניהו, ויצטרפו פנים. טוב, רצים עד הסוף, אין חשש מהצד שלהם שהם יודיעו ברגע האחרון לציבור שעדיין רוצה להצביע להם שהם לא מתמודדים. לא, הם רצים עד הסוף, אגב, וטוב לראות את יוסי ברודני, לא ראיתי אותו הרבה במהלך הקמפיין הזה יותר מדי. אז זאת הייתה טעות אולי, אתה רע, מבחינתו, שהוא לא היה בפרונט, שהוא נתן לשקד את כל הפרונט? לא, אני לא חושבת, יוסי ברודני לא מוכר, לא היה, גם עדיין, ראש עיר מאוד מאוד טוב ומאוד מוצלח. אני כן חושבת שהילד שקד היא בסוף הפרסונה, היא זאת שהייתה צריכה להוביל את זה, עם כל הטעויות ומה שזה אומר, אי אפשר היה להעלים את הילד שקד, אני מזכירה שאחרי שהימין החדש לא עברה בסבב א', בנט הפך להיות מספר 4 פתאום, אבל ניהל מאחורי הקלעים יפה מאוד את כל המפלגה, ולכן גם פה, אם כן זה מה שהיה קורה, ולכן עדיף שזה היה כבר בפומבי עם הפנים החוצה. הילד שקד לוקחת את הסיכון הזה, יודעת
שיש פה סיכון שהיא לא תצליח לעבור את אחוז החסימה, גם במקרה והיא מביאה כמה אלפי קולות, ואנחנו יודעים שזה בשביל הסבב הבא, כי אם לא יהיה 61 למי מהצדדים, אז כמובן שהבחירות השישיות כבר מעבר לפינה. יש היום כבר אנשים שהתחילו לעשות תאריכים, אבל אנחנו ממש ממש לא נקדים את המאוחר בהקשר הזה. לגמרי לא, אתרה תצברי כוחות, ימים מעניינים וארוכים לפנינו. תרה גרמן, כתבת הפוליטית של מקור ראשון, תודה רבה. גם לך, תודה. את הדקות הקרובות נקדיש למפלגות החרדיות. נצטרף אלינו ארי קלמן, כתב בחדר חרדים, שלום. ערב טוב. מה הסיכוי שהחרדים ילכו לממשלה שלו בראשות נתניהו? ארי איתנו? מיד הוא ינסה להשיב לנו על השאלה הזו, ועל השאלה המעניינת הזו. בסוף אנחנו שומעים את החרדים. אני צריך לשמוע את השאלה. הנה, אתה איתנו. כן. שאלתי, האם אנחנו נראה מצב שבו המפלגות החרדיות ילכו לממשלה שהיא לא בראשות בנימין נתניהו? תראה, הסיכוי סביר, אנחנו צריכים להזכיר שהחרדים כציבור הם צרכני הממשלה הגדולים ביותר, ראינו בשנה האחרונה איך הם סבלו וסבגו את עיקר מכות הממשלה, ולכן הם חייבים ממשלה, ולכן אם לא תקום ממשלה בראשות בנימין נתניהו, ייקח זמן, יהדות התורה יהיו הראשונים לעשות את זה, ואחר כך ימשיכו גם ש"ס, אבל הם יהיו שם כדי להיות בכל ממשלה, אולי לא בכל ממשלה, גנץ היא עדיפות הראשונה, אולי עדיפות הראשונה תהיה לקפות על הליכוד, למצוא מועמד אחר שכן יכול להקים ממשלה, וראינו מערכים כאלה שנעשים, לפני שהיה משמעת קמפיין, גם אייכלר, גם פרוש, גם גפני אמר על זה במילים מאוד ברורות, אחר כך גם גנץ הוא אופציה, ובאופציה האחרונה זה לפיד, ובחירות שישיות ממש בסוף, הם לא יוכלו לבחירות שישיות, רק כי נתניהו חושב שהוא יוכל לנצח במקרה כזה. זו בהחלט אמירה מעניינת ודרך מעניינת לראות את הדברים הללו. היום אנחנו שומעים אתמול, יותר נכון, את איתמר בן גביר אומר, אני רוצה להיות שר ביטחון הפנים. יש חילופי דברים בין נתניהו לבין איתמר בן גביר, בעיקר באתרי התקשורת אצלנו, על כך שכן יקבל, לא יקבל, לא שולל. אמרנו לו שיעשה זאת, אבל לא בטוח שהוא יקבל. ואריה דיירי נחלץ אולי להיות עם ערבות חדשה אם תרצה, אבל הפעם זה לבן גביר, בוא תשמע אותו. ש"ס לא תיכנס לממשלה בלי הציונות הדתית, הנה אמרתי את זה בצורה הכי מפורשת שבעולם. וגם בלי עוצמה יהודית. תתפסו אותי על המילה הזאת. ש"ס, גם בלי עוצמה יהודית, גם בלי עוצמה יהודית. אין שום חשש בעולם שהציונות הדתית, עוצמה יהודית, יהיו בחוץ, ואנחנו נהיה בפנים, בממשלה בלעדיהם ועם גנץ ביחד. זה סתם חשש מיותר לגמרי, אני מרגיע את כולם. ארי, איתמר בן גביר יכול לסמוך על אריה דרעי? תראה, יש פה את הדיון, אני חושב שאם הוא ירים טלפון, לא יודע אם הוא ענה לו, אבל אם הוא ירים טלפון לבני גנץ, שיגיד לו, עזוב, ערבויות של דרעי לא באמת שווה משהו, והוא יזכיר את הסיפור עם הערבות שלו לרוטציה בממשלה הקודמת, אבל אריה דרעי מנסה לומר פה משהו אחר, הוא מנסה לעשות פה משהו אחר. יש זליגה של עשרות, אלפי קולות מהסיעות החרדיות, גם מש"ס, ואפשר אפילו לומר נתח משמעותי מש"ס שרוצים להצביע לאיתמר בן גביר, ואומר, אריה דרעי מנהל בעצם גישה אחרת, במקום לתקוף אותו כמו שאנחנו רואים את החקים האשכנזים מאגודת ישראל, מדגל התורה תוקפים, הוא לא מספיק חרדי, עולה להר הבית בניגוד להלכה, אומר אריה דרעי, אני מחבק את בן גביר חזק, מה שאומר, אפשר להצביע גם לבן גביר וגם לקבל את, אפשר להצביע לש"ס וגם עדיין יקבלו את בן גביר לממשלה, התקווה שלו במסר שהוא הביא היום גם באמצעותכם בערוץ כנסת, ראיון למשה גלסטר ואבי בלום, וגם בסרטון שהוא מוציא לתקשורת, שאותם אלה שאוהבים את בן גביר יצביעו לש"ס, אבל עדיין יקבלו אותו כשר הממשלה. אם תרצו, הקמפיין של ביבי צריך אריה חזק, עד עכשיו בן גביר צריך ש"ס חזקה כדי שתבטיח את מקומו בממשלה הבאה. עד כמה בש"ס ובכלל ביהדות התורה חוששים מאיתמר בן גביר שיקח להם את המצביעים? המון, רוב המסרים של שתי המפלגות בשעות שנותרו עד לפתיחת הקלפיות מתפקדים באיתמר בן גביר, לא מעט קולות הולכים, ויש תחושה שבכלל יהדות התורה חוששת לאבד מנדט
בין היתר בגלל בן גביר, וגם בין היתר גם בגלל שעננות של נציגים, מצביעים חרדים שיעדיפו להישאר בבית, ולכן אם תרצו גם אולי זה המנדט שנתניהו בונה ל-61 בגוש הימין, אם הם יורדים משבעה מנדטים לשישה מנדטים, זה משמעותי, הם חוששים מאוד. כן. מחר אנחנו גם נראה את המסרים האלה, שאנחנו רואים גם ממש התקפות, בן גביר גם פה לא נשאר פרייר ומגיב להם, משיב להם גם לעניין וגם התקפות אישיות, והקרב הוא על כל כל, גם בתוך הגוש, לראש לא כך משנה, אבל אם נחבר את זה לדיון הקודם, שיש סיכוי שיהדות התורה תהיה הראשונה לפרק את הגוש, אז הם רוצים להיות כמה שיותר חזקים וכמה שיותר משמעותיים בממשלה הבאה, שתקום או ברשות נתניהו או ברשות מועמד אחר. בהחלט דברים מעניינים. ארי קלמן כתב בחדרי חרדים, תודה רבה לך. תודה לך. ועוד מגזר נתון שעשוי להכריע את תוצאות הבחירות, זה אחוז ההצבעה בחברה הערבית. מצטרפת אלינו עינב חלבי, ידיעות אחרונות וויינט, שלום. שלום. עד כמה באמת בחברה הערבית, אני אשתמש במילה שהיא לא בעברית גם, כן? זועקים גוואלד, והוא גוואלד אמיתי? אנחנו רואים עכשיו בתקופה האחרונה שיש התעוררות בחודש וחצי האחרונים. כפי שאתם יודעים, הייתה השטח בחברה הערבית היה מאוד מנומנם, והייתה סוג של תרדמת עד לפיצול שהיה בתוך הרשימה המשותפת. וכשבלד בעצם הוכרזה שהיא רצה לחוד. כרגע גם בעזרת, אנחנו יודעים גם שיש קמפיין של קואליציה של עמותות חברה אזרחית שנרתימו למשימה, וגם הם, אנחנו רואים שהם עובדים בשטח. בכל היישובים הערבים אנחנו יכולים לראות שיש בעצם כרגע התעוררות. הקמפיין שהתחיל את בעצם את כל הקמפיין הזה של עידוד ההצבעה, דיווח בתחילת הדרך, לפני חודש וחצי, על 39% שכן השתתפו בהליך ההצבעה. היום אנחנו מדברים על 50%, מעל 50% שכן כנראה השתתפו והולכים להצביע. ועינב, צריך לומר, בלד הם בטוחים שהם יעברו את אחוז החסימה, והם מדברים על כך שלפי אותם נתונים של אנשים שמתכוונים להגיע להצביע, שחסרים להם אלפים בודדים שיגיעו להצביע ויצביעו בלד, ואז הם נמצאים מעל אחוז החסימה. נכון. בלד, לפי המזכ"ל של בלד, שאתמול הוא בדק את הנתונים ודיווח שחסרים למפלגה כנראה 6,000 קולות. היום ראינו שסמי אבו שחאדה בעצם התמקד בפעילים שלו, במתנדבים באזור יפו, כי משם בעצם הוא יפקד על כל הפעילים שיש לו. הם אופטימיים בתוך המפלגה. ובחדש קהל, ברם, הם אופטימיים כמו בבלד? ברם הם יותר אופטימיים. רם אומרים שכנראה יגיעו למנדט החמישי, כנראה. ובחדש קהל דווקא הם גם, היו להם כמה סקרים ביומיים האחרונים שדיווחו שבעצם הם מתנדנדים. ויש בעצם עכשיו סכנה, הכל יהיה תלוי באחוז המצביעים. אם אנחנו מגיעים ל-42% בתוך החברה הערבית, אנחנו עדיין בסכנה ששלושת המפלגות בעצם לא יעברו. אם אנחנו עוברים את ה-42%, אז יש סיכוי שבעצם שתי המפלגות, שזה חדש תל וגם רם, יעברו בלי מאמצים כבירים. אבל השחקן המרכזי כרגע זה בלד. בלד, אם תצליח להביא קולות, את האלפים הבודדים שהם אומרים, אז בעצם אנחנו גם יכולים להיות במצב שיש בו 12 חברי כנסת ערבים, שזה לדעתי זאת תהיה הפתעה די גדולה. כן, ממצב ומנתון שבו רואים שמפלגה אחת מתחת לאחוז החסימה, שתי מפלגות שלאורך התקופה האחרונה עמדו על 4 מנדטים, אחוז הצבעה
בחברה הערבית יכול להביא מצב שאנחנו נראה, כמו שאת אומרת, 12 מנדטים של הציבור הזה. זה עדיין פחות מהרשימה המשותפת שהייתה אי שם ב-2015, שהתאחדו. נכון, ולפי מה שאנחנו יודעים, גם בתוך החברה הערבית, ברגע שיש מפלגה גדולה מאוחדת, אז אחוז ההצבעה עולה בהתאם. כן. יכול להגיע גם ל-65%. כרגע התרדמת שהייתה היא בגלל הפיצול שהיה בבלד, בתוך הרשימה המשותפת. הפיצולים. היו כעסים, אנשים מדברים על, על, על כעסים, כעסו כן. על חברי הכנסת הערבים, והיה נורא קשה גם לחברי הכנסת, גם לראשי המפלגות, לחזור לציבור שלהם ולהביא אותם בעצם להצביע. חשוב להשתתף במשחק הדמוקרטי הזה, זה לא משחק, זה החיים שלנו, חשוב להשתתף ולהצביע לכל מפלגה, יש עוד מפלגות, ולא רק שלוש מפלגות, כן? נעב חלבי, ידיעות אחרונות וויינט, תודה רבה לך. תודה לך. לפני שנסיים, אנחנו מסיימים את תא כתבים כאן, אבל אתם יודעים, מדי ערב אנחנו עוברים למוסף היומי, הנה תזכורת למה שנראה כאן מחר, הנה.